הפעם הראשונה שקבר דוד מוזכר בספרים היהודיים הוא בשנת 1173. רבי בנימין מתודלה מבקר בו, והוא מספר שכשהוא הגיע לכאן לירושלים, הגיע אליו הצדיק הירושלמי רבי אברהם אל קונסטנטיני, והוא כותב ש15 שנה לפני שהוא הגיע אל רבי אברהם אל קונסטנטיני, הפטריארך של ירושלים, האיש הקדוש ביותר לנוצרים פה בירושלים, ואומר לו, תקשיב רבי אברהם, אני חייב את העזרה שלך. רצינו לשפץ את הכנסייה שלנו פה בהר ציון, ובמקום להביא אבנים ממקום אחר, לקנות אבנים, פשוט החלטנו לפרק את החומה מתקופת בית ראשון שמקיפה פה את הר ציון, והיו לי 2 פועלים יהודים, ואז הם מגלים מתחת לחומה איזשהו פתח של מערה, והם נכנסים לבפנים. פה ממש מתחתיים, מתחת לחומה, יש פתח בצורת מגן דוד עתיק יומין שהתגלה פה בחפירות, ויש מי שאומר שזוהי הכניסה לקברם של דוד המלך, שלמה המלך ושאר מלכי בית דוד שקבורים במערה שמתחילה פה ונגמרת בקבר דוד איפשהו היום. הפועלים היהודים נכנסו לתוך מנהרה חשוכה, הלכו דרך לא קצרה, אבל אז הם הגיעו לאיזשהו ארמון תת-קרקעי עם אולם רחב ידיים, עם עמודי שיש וציפוי זהב וכסף עליהם, והם רואים שם איזושהי מיטה מזהב ושולחן, ועל השולחן כתר ושרבית, ואז הם ניגשים לשם והם רואים ככה מרחוק בתוך החדר עוד שולחנות כאלו, אבל כשהם רוצים להיכנס לתוך החדר, פתאום רוח שערה יוצאת מתוך החדר ומפילה אותם לארץ, והם מתעלפים במקום. הם נשארו שם מאולפים עד שעות הלילה הקטנות, ואז הם מתעוררים והם שומעים קול שאומר להם, קומו צאו מפה. ואז הם בורחים החוצה כל עוד רוחם בם והולכים לביתו של הפטריארך ומספרים לו מה הם ראו. ואז הפטריארך מגיע לרבי אברהם קונסטנטיני. רבי אברהם מציע לפטריארך שהם ילכו שניהם אל הפועלים היהודים, ישמעו מהם שוב את הסיפור, ואולי אפילו ילכו יחד לתוך המערה, כי הם כנראה מצאו את מערת הקבורה של דוד המלך ושלמה המלך וחזקיהו המלך ושאר מלכי בית דוד. אז הוא והפטריארך הולכים אל ביתם של הפועלים, והם מוצאים את הפועלים רועדים מפחד במיטות ולא מוכנים לצאת מהמיטה. הם אומרים להם, בואו תראו לנו, והם אומרים, בשום פנים ואופן לא, לשם אנחנו לא חוזרים. אז הפטריארך נותן הוראה לחסום את פתח המערה, לסתום אותה ולהעלים אותה מעיני הציבור.